יפליץ. המכשיר הזה ישמע את זה? המכשיר, אנחנו נשמע את זה, המכשיר יגביר את זה, אבל... שלא נדבר על תופעות נוספות. כן, בוודאי, שהמכשיר... זה לא נעים לדבר על זה, וכולנו מתעלמים, אבל מחקר הולנדי חדש אומר, צריך להפליץ, עוד פעם, לא נעים, את רואה, אבל צריך להפליץ, וגם אנחנו כחברה צריכים הרבה יותר להפסיק להתבייש בזה, ולתת לגוף שלנו לעשות את מה שהוא עושה, וזה טבעי, וגם אם זה לא מריח מי יודע כמה, זו המציאות. אז על התנועה למען ההפלצה, הכתבה של אלון ולן. זה לא נושא שנעים לדבר עליו, קצת מביא, חייבים להודות. אבל מחקר הולנדי חדש טוען שנפיחות הן עניין רציני ביותר. ממצאי המחקר חד משמעיים. אסור להתבייש כשנופחים, אסור להחזיק את האוויר בפנים, חייבים להוציא. זה פשוט בריא יותר. Ieder mens laat ongeveer 15 tot 20 scheten per dag. Dat heb je helemaal niet in de gaten dat dat gebeurt. Dat gebeurt gewoon. Kijk, je eten moet verteren in je buik. En daarbij komt gas vrij en dat moet je lijf weer uit. En als dat je lijf niet uit zou gaan, dan krijg je buikpijn, krijg je een opgezette buik. Dus ja, die winden moet je laten gewoon. Dat is goed voor je spijsvertering. המחקר מצא ש8 מתוך 10 בני אדם ינסו להחזיק את האוויר בפנים כאשר הם בנוכחות אנשים אחרים, 6 מהם יצליחו. המחקר גם בדק מה חושבים האנשים על הנפיחות שלהם. 4 מתוך 10 חושבים שלנפיחות יש ריח של ביצה סרוחה, רק 1 מ-1000 אמר שריחן מתוק כמו ממתקים. Als iemand het gewoon in het openbaar doet, dan vind ik het wel raar en ook wel gek en vies. Maar als je alleen bent, vind ik het niet zo erg. Als het gebeurt, zou ik gewoon zeggen van... Zo, wat gebeurt hier? En dan gewoon doen, alsof ik het niet was of zo. אולי זה נושא די מסריח לכתבה, אבל ההולנדים טוענים שצריך להסתכל על זה אחרת. בריא להפליץ, בריא לעשות גרפסים. איש לא הצליח להסביר למה הדברים האלה כל כך לא מקובלים בחברה שלנו.